אז ערב טוב לכולם, לכל הנמצאות, שיעור יהדות והורות לפרשת נסו, והשם של השיעור זה מתחת למיטה מפלצת ירוקה. זה ביום אחד. ביום אחד. אומרים ששלושה דברים מוציאים את האדם מן העולם, אחד מהם הוא קנאה, ואנחנו אומרים, אם זה טבע האדם, כן, להיות מקנה, אז איך מגדלים ילדים לא קנאים? איך עובדים על המידה הזאת של קנאה? בואו נראה מה... מה אנחנו יכולים לקחת מהפרשה הזאת. אנחנו בפרשה השנייה של חומש במדבר, הפרשה הקודמת הייתה במדבר, עכשיו אנחנו בפרשת נסו, וכמו שאת הפרשת הקודמת, פרשת מדבר תמיד קוראים לפני שבועות, פרשת נסו קוראים תמיד אחרי שבועות. בוא נסגור את הדלת, הם עושים לנו רעש. בפרשת נסו זו הפרשה הכי הכי ארוכה של התורה, 176 פסוקים, וזו פרשה מעניינת כי... היא ארוכה מאוד ויש בה מגוון נושאים ולכאורה אין ביניהם בכלל קשר בין הנושאים, אין שום קשר הגיוני. יש ממשיך המפקד של שבט בני לוי, המשפחות והתפקיד שלהם. יש שלוש משפחות בשבט לוי, כל משפחה עם התפקיד שלה. מדברים על קדושת מחנה, בחנייה, בזמן החנייה. יש שלוש דרגות לקדושה, משכן, שבט לוי שמסביבו ושאר בני ישראל שמסביב לשבט. מדברים על דינים של מי שגזל ושיקר בשבועה, מדברים על אישה סוטה, מדברים על הנזיר, על נזירים שמתנזרים מיין ולא מגלחים את שערותיהם, כמו שמשון הגיבור, גם קוראים את ההפטרה שלו בסוף הפרשה. ברכת הכהנים נמצאת לקראת סיום הפרשה, ומתנות הנשיאים, שזה חתיכת פרק גדול של... המתנות שכל הנשיאים הביאו למשכן, ובסוף גילוי השכינה, הקדוש ברוך הוא מדבר עם משה, דרך הקרובים מעל כפורת, מדבר עם משה, כאילו הגענו כאילו לקונקלוז'ן של כל העבודה של המשכן שנעשתה, לכבוד מה? לכבוד שתרד השכינה ושהקדוש ברוך הוא יוכל לדבר. אבל לכאורה אין שום קשר בין הנושאים, כאילו על מה מדובר כאן, מה קשור השבטים ל... מה קשור השבטים למתנות של הנשיאים, עוד איכשהו אפשר לראות את הקשר. אבל מה הקשר בין שלושת החלקים של המחנה, לנזיר, לאישה סוטה, לזה שגוזל ומשקר, ברכת הכהנים פתאום באמצע, מה הקשר? אז דווקא החוסר קשר לכאורה מגלה לנו את המשותף. והמשותף זה שאנחנו מדברים כאן על דרגות של קדושה. יש כל מיני דרגות של קדושה. ואנחנו גם יודעים שכשמדברים על קדושה ומורידים את הוו, זה נהיה קדשה. וקדשה זה, מי יודע? קדשה. קדשה, בעברית. בעברית צחה, זונה. זאת אומרת, כן, קדשה, כן. קדשה זה זונה. אז אנחנו מדברים פה על דרגות של קדושה, דרגות של קדושה בתוך שבט לוי, דרגות של קדושה בתוך מחנה ישראל, דרגות של קדושה אנושיים, מבחינת גנב, שקרן, אישה סטוטה, נזיר זה מי שרוצה להיות קדוש, לא נולד להיות קדוש, אבל רוצה להיות נורא קדוש. הנשיאים, שזה גם כן החלק הגבוה יותר של השבט, כאילו היותר קדושים של השבט, יותר מנהיגים של השבט, וכמובן ברכת הכהנים, שזה הקדושה הכי גדולה שיכולה להיות, ומשה רבנו שהוא מעל כולם. אז בעצם יש לנו כאן איזשהו מסר שעובר, ובעצם בא להגיד לנו, אנחנו אמנם שווים בערכנו, כאילו כולנו נולדנו בצלם, כולנו נבראנו בצלם הקדוש ברוך הוא, כולנו בני אדם, לכולנו יש מבחינה ערכית את אותו שווי, אבל לכל אחד יש תפקיד שונה. יש דרגות שונות בתפקוד, כמו בצבא שיש דרגות שונות, כולם חיילים, כולם בצבא הגנה לישראל, לכולם אותו מספר, כשהולכים, קוברים את כולם אותו דבר, לא משנה זה, אבל לכל אחד יש את הדרגה שלו, כולם אותו דבר, אבל לכל אחד יש את הדרגה שלו. אבל, והתפקיד של כל אחד הוא תפקיד חשוב, כדי לשמור על הדבר השלם הזה שנקרא עם ישראל, אבל לא כל התפקידים זהים בחשיבות שלהם. זה ברור ההבדלה הזאת? סליחה? גם לקדשה? אין קדשות בישראל, אין דבר כזה קדשה בישראל, אבל רחב הייתה, והתחתנה אחר כך עם יהושע בן נון. התגיירה לנו. היא התגיירה. כמו רות. אז אנחנו אומרים, יש משה רבנו, יש רק אחד. שבט לוי שעובדים בקודש, יש 8,580 איש, יש לנו מפקד.
וכל שאר עם ישראל זה 603,550 פחות ה-800,550 האלה, 580. אז זה כמעט 600,000, קצת פחות מ-600,000, 594,000 משהו. אז אנחנו, ואז אנחנו רואים עוד דבר שעולה מתוך כל זה, רגש חדש שמצטרף שלא היינו עדים לו עד עכשיו, לא נתקלנו בו עד עכשיו בעם ישראל, לא בסיפורים שלפני, קנאה, מגיעה קנאה לסיפור שלנו. הקנאה לא מתפרצת במלוא הכיעור שלה, כמו שזה יקרה עוד שתי פרשות בפרשת קורח ועדתו, שאנחנו נראה באמת את הפרצוף המכוער של הקנאה, אבל אנחנו מתחילים לראות את הניצנים שלה, מתחילים להריח אותה מגיחה, שעד עכשיו כולם עבדו כתף אל כתף, כולם היו שותפים בעבודה, בעשייה, היה פרויקט משותף שכולם התגייסו אליו, להקים את המשכן, לבנות את המשכן, מתכוננים למסעות שיביאו אותם בסופו של דבר לארץ ישראל, אבל עכשיו גמרנו את הפרויקט ומתחילים את השגרה, ושמתחילים את השגרה פתאום יש זמן להסתכל מסביב מה יש להו ומה יש להו ומה הוא עושה ומה אני עושה, זה כבר לא מתגייסים למען מטרה מצטרף, אלא המטרה הושגה, מה עושים עכשיו? עכשיו מתחילים להיות עסוקים כל אחד במה יש לשני. וכשמתחילים לבזול לצדדים, אז מתחילים להיות לא מרוצים ממה שיש לנו. אז איך אנחנו יודעים את זה? בגלל כל הרמזים שיש לנו לאורך כל הפרשה. אני כזה חושבת את זה, ואני אומרת, זה כנראה שזה משהו ב-DNA היהודי, כאילו שהתחיל מאז ועד היום. כי עד היום אנחנו בכל שכונה, בתי כנסת מוקמים, קופצים כמו פטריות אחרי הגשם, כי כל אחד מקנה במה שיש לשני ומה שאין לשני, או לא מסכימים אחד עם השני ולא מסתדרים אחד עם השני. נורא קשה להגיע לאחדות הזאת שיש כשמתגייסים, שפתאום חס וחלילה יש איזה קושי, וכולם מתגייסים ביחד, או שיש איזה פרויקט משותף לבנות, וכולם מתגייסים ביחד. איזה יופי, לא רבו אף אחד עם אף אחד כשהקימו את המדינה. כולם עבדו כתף אל כתף, לא משנה מי זה היה, אצל, לחי, הגנה, כולם עבדו כתף אל כתף. פתאום אחרי שהגיע, כבר הגענו אל המנוחה והנחלה כביכול, פתאום מתחילות הבעיות, פתאום האחדות הזאת מתפוררת, כל החנייה הזאת, כאיש אחד, בלב אחד, בתחתית הר סיני, כאילו לא הייתה בכלל. אנחנו רואים את זה גם בבית עם ילדים, עם הילדים שלנו, כשהם מאוד עסוקים, שיש להם במה להיות עסוקים, אז הם עסוקים בדרך כלל בדברים טובים. איך שמתחיל לשעמם להם, מתחילות המריבות. הוא לקח לי, היא לקחה לי, תגידי לו, תגידי לה, הוא הציק לי, הוא מציק לי. זה מתחיל כשמשעמם, זה מתחיל כשנמצאים בחוסר עשייה. הרב יונתן זקס, הברון, הברון סר יונתן זקס, הוא מדבר, יש לו מאמר נורא מעניין לפרשה שלנו, שנקרא הפוליטיקה של הקנאה. והוא מפנה תשומת ליבנו לעניין הזה של הקנאה, ככה ממש שם על זה את הפוקוס. והוא מסביר לנו, מספר לנו שבעצם התורה שלנו הביאה לעולם, לעולם שלא היה משהו שלא היה קיים עד אז, שזה עניין, הרעיון הזה של שוויון ערך של בני אדם. דבר שלא היה עד לאותו זמן. את הרעיון שכולנו נבראנו בצל אלוקים, שכולנו שווים מבחינת הערך שלנו. כל הרעיון של המפקדים שהקדוש ברוך הוא עורך לבני ישראל במדבר, בכלל מאז שיצאו מארץ ישראל, ירדו למצרים ואז עלו בחזרה, ובכלל מועברת התפיסת עולם הזאת שערכו של כל אחד ואחד שווה, כי כשמונים את בני ישראל שעושים מפקד, גם נשיא השבט שווה אחד וגם המצחצח נעליים שווה אחד, זה לא משנה מה תפקידו בכוח, מה חשיבותו כביכול. כולם שווים אותו מספר, כולם נמנים באותו אופן. זה לא שהנשיא השבט יש לו ערך של 10 אנשים, והוא נספר כאילו הוא 10 אנשים. הוא נספר אחד, בדיוק כמו שהשכן שלו, שהוא לא נשיא השבט, גם כן נספר אחד. אז הרעיון הזה של שוויון ערך של בני אדם, זה רעיון שמגיע מהתורה. כתוב במדרש תנחומה, ש10 פעמים במהלך ההיסטוריה שאנחנו יודעים עליה, שכתובה לנו בתנך, הקדוש ברוך הוא מנה, ספר את בני ישראל. 4 מפקדים מתוכם נעשו בתורה עצמה, ב5 חומשי תורה. אז פעם אחת, כמו שאמרתי, כשירדו בני ישראל למצרים, כתוב, וייסו בני ישראל מרעמסס סוכותה, כ600,000 רגלי הגברים לבד מטף. זה היה בספר שמות. ופעם אחת כתוב בחומש דברים,
כשעלו במצרים, סליחה, כשירדו למצרים, זה היה כשעלו, כשירדו למצרים, ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה, ואתה שמחה, השם אלוקיך ככוכבי השמיים לרוב. זאת אומרת, אנחנו יודעים כמה אנשים היו. ויש גם פעמיים בחומש במדבר, ובגלל זה חומש במדבר גם נקרא חומש פקודים, כי יש בו פעמיים שני מפקדים שנעשו. אז חומש במדבר פתח בשבוע שעבר, קראנו על המפקד שנערך ממש בתחילת החומש, ואת כל העדה הקהילו באחד לחודש השני, זה היה א' לאייר, והתיילדו על משפחותם לבית אבותם במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה לגולגולתם, כאשר ציווה השם את משה ויפקדם במדבר סיני. זה המפקד הראשון, כמה אנשים היו, ככה הגענו ל-603,550, שזה עוד הפעם, זה בני 20 ל-50, ספרו רק את הגברים בני גילאים 20 ל-50, וקרוב לסיום החומה שלנו בפרשת פנחס, עוד הפעם, אחרי כל הבלגן שיש שם שנדבר עליו, פרשת פנחס, עוד הפעם עושים מפקד לקראת הכניסה לארץ ישראל, לקראת החלוקה לשבטים, אז צריכים לדעת עוד הפעם כמה יש. שאו את ראש כל הדת בני ישראל מבין 20 שנה ומעלה לבית אבותם כל יוצא צבא בישראל. והקטע הכי מעניין, דיברנו על זה כבר פעמים הקודמות, שזה אותו מספר. עם כל מה שקרה, עם חטא העגל, עם הבלגן, עם המתים, עם המגפות, עם אותו מספר היה גם בסוף, כמעט אותו מספר, 603,500 ומשהו. אז בעצם התורה מצד אחד מביאה רעיון חדש של שוויון ערך של בני אדם, אבל מצד שני מביאה גם רעיון מאוד מהפכני של מהי מנהיגות. מה זה להיות מנהיג? וגם את זה אנחנו רואים בפרשה הקודמת, בפרשת במדבר. הרב זמיר כהן, לא יודע אם אתם מכירות, יש אלון הידברות שיוצא פעם בשבוע. He's my cousin. למה? He's my cousin. מי זמיר? הרב זמיר כהן? כן. Okay. באמת? My parents, my father's cousin. איזה יופי. כן. Okay. אז הוא תמיד יש לו בעמוד הראשון של האלון, הוא תמיד כותב איזה דבר תורה לפרשת השבוע. כן. אז כשהקדוש ברוך הוא מצווה את משה לפקוד את בני ישראל, אז הוא מפרט למשה, הוא אומר למשה, מי מכל שבט יעמוד בראשו. והתורה כותבת ככה, ואלה שמות האנשים אשר יעמדו איתכן, לראובן אליצור בן שדאור, לשמעון שלומיאל בן צורי שדי, ליהודה נחשון בן עמינדב וכו' וכו'. ואז הוא מפנה את תשומת ליבנו הרב זמיר כהן לעובדה שמשהו בעברית כאן לא מצלצל כמו שצריך. הוא אומר, אם מדובר באנשים שנבחרו מתוך השבט, אז צריך היה להגיד מי ראובן אל צור שדה אור יעמוד בראש השבט, מי שמעון, מי שבט שמעון יעמוד שלומיאל בן צורי שדי, מי יהודה יעמוד נחשון בן עמינדב, הוא אומר לראובן, לשמעון, ליהודה וכו' וכו'. אז הוא מסביר שהתורה בעצם באה להורות לנו על תפיסת עולם שונה, הפוכה ב-180 מעלות ממה שהיה עד עכשיו. לא עוד שליטים שמשתמשים בהמון כאמצעי להשיג את המטרות האישיות שלהם, ככוח עבודה, כמשרתים, אלא עומדים בראש כדי להנהיג, כדי לתת. זאת אומרת, זה הם ליהודה נותנים, לראובן הוא איתן, לשמעון, לא מי, הוא לא לוקח, אלא הוא נותן. שזה רעיון ממש 180 מעלות מהחברות ההיררכיות במיוחד שהיו נהוגות אז בזמנים ההם. אנחנו מסתכלים גם על משה רבנו. משה רבנו, שהוא מנהיג העם, הוא הטופ של הטופ של העם, הוא זה שמדבר עם הקדוש ברוך כמעט פנים אל פנים, אומנם לא פנים אל פנים, אבל כמעט פנים אל פנים. הוא כל כך קשור לקדוש ברוך וכל כך מושפע מהקדוש ברוך הוא, וכל כך קדוש, אין לו, הרי אומרים, לא קם עוד נביא כמשה, לא היה עוד אחד כזה, שהוא הרי עלה להר סיני 3 פעמים ל-40 יום, ולא אכל ולא שתה, עד כדי כך בכזאת קדושה גבוהה. ועדיין, הרב יונתן זק הזה, פסגת תהילתו של משה רבנו, היא על כך שהוא היה ענב יותר, ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. ככה מתארת אותו התורה. משה עבד השם. 26 פעמים הוא נקרא בתורה עבד השם.
יש לו גם בווריאציה אחות, אבל במילים, משה עבד השם, בביטוי הזה, השלוש מילים האלה, 26 פעמים בתורה. אז אנחנו רואים שבעצם המנהיג היהודי הוא לא נמדד על ידי מה הוא מסוגל לקחת, אלא מה הוא מסוגל לתת, כמה הוא מסוגל לתת. להנהיג הכוונה ביהדות זה לשרת. הענווה כאן זה משהו גדול יותר, אוקיי? אמרו שהם יביאו לנו. מי אמרו? הרב, איך קוראים לו? הרבי. Right. אבל לא, דיברתי מהודי. אוקיי, אז הוא אומר, כתוב בספר משלי, גאוות אדם תשפילנו, ושפל רוח יתמוך כבוד, שזה בדיוק ההפך. אנשים שהם גאוותנים, הם מגיעים למצב שהם מושפלים בסופו של דבר, כי הגאווה לא יכולה להחזיק כל כך הרבה זמן. אנשים גאוותנים זה בדרך כלל אנשים שלא מרגישים בעלי ערך, בגלל זה יש להם את הצורך להיות גאוותנים, להיות יהירים, להשוויץ, במשהו שאין להם, להתנפח מכלום. כי אם היה להם מה, לא היה להם את הצורך. ולעומת זאת, שפל רוח, אנשים שהם באמת צנועים וענבים, מכבדים אותם מאוד, כי הם לא רודפים אחרי הכבוד. אז אנחנו רואים שמשה רבנו זה מנהיג שעמד פנים על פנים עם הקדוש ברוך הוא, שהה איתו לבד 120 יום על הר סיני, ועדיין התואר שלו זה משה עבד השם. זה התואר שלו, משה עבד השם. ענב מכל אדם אשר על פני האדמה, זה המנהיגים היהודים, זה המנהיגים שהתורה שלנו מציירת, מתווה לנו, אלה המנהיגים שלכם. זה, ככה צריך להיראות מנהיג. ובאמת שאנחנו מסתכלים על הפרשה וגם למה שהולך להתרחש אחר כך, רוב רובו של העם לא ניסה לקחת ממשה רבנו את התפקיד שלו. אף אחד לא אמר אני רוצה להיות, לא אף אחד, כמעט אף אחד לא אמר אני רוצה להיות משה רבנו, אלא כל אחד קיבל את זה, אוקיי, שמשה הוא יחיד במינו ומיוחד במינו, אבל מה עם כל השאר? בני אדם זה בני אדם, ויש להם, כן, תשוקה לכבוד, לכוח, לשררה, לבני אדם, מעמד, תהילה, אנשים, לא כולם, אבל הרבה מאוד מחפשים את זה. ובכל זאת, למרות שזה טבע האדם, ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, התורה לא מרצה ולא מתנצלת, היא מסבירה לנו, היא מורה לנו, במסרים שהיא מעבירה לנו, שמי שאמור להשתנות כאן זה לא התורה אלא אנחנו. נכון ככה נוצרתם, נכון ככה נבראתם, נכון זה לא פשוט, אבל אתם אלה שאמורים להשתנות פה. אתם, למרות שהטבע שלכם זה לחפש כבוד ותהילה וכוח, למרות זה אתם אלה שצריכים להשתנות, כי המטרה היא להגיע להיות כמו משה רבנו, לא כמו מישהו אחר. אז יש לנו את התשוקות האנושיות האלה כדי שנוכל לעבוד עליהם, כדי שיהיה לנו על מה לעבוד. ואיך אנחנו יכולים לעבוד על הדברים האלה? על ידי זה שמאפשרים לתורה להיכנס אלינו לחיים שלנו. מאפשרים למצוות לעבוד עם עצמנו, לעבוד על המידות של עצמנו, שבעצם כל המידות כמעט כולם זה עבודה על המידה של עצמנו. על ההקשנות שלנו, על הרצון שלנו לעשות מה שבא לנו, מה שאנחנו רוצים, מה שמתחשק לנו, לאו דווקא מה שאומרים לנו, אנחנו לא מעוניינים שמישהו יגיד לנו מה לעשות, אנחנו רוצים להחליט לבד מה אנחנו רוצים לעשות, אבל כל הדברים האלה כשאנחנו הולכים איתם עם הרצונות שלנו, והחשקים שלנו והתאוות שלנו, אנחנו לא מגיעים למקומות טובים איתם. למה? כי תכף אנחנו נגיע לזה, אבל עוד הפעם, כי אנחנו בעצם נותנים לתכונות הפחות גבוהות שלנו לנהל לנו את החיים. אז במקום לעלות ולצמוח, אנחנו יורדים לתוך החומר, לתוך הגוף, במקום לעלות ולצמוח. אז הבריאה, כמו שאמרנו, אנחנו נבראנו מראש עם חוסרים, נבראנו מראש עם דברים שצריך לשנות, עם דברים שצריכים להשלים, עם דברים שצריך למלא, עם דברים שצריכים לשייף, לשפץ, לסדר ולשנות. איך אנחנו יודעים את כל זה? וואי, תודה רבה. אנחנו יודעים את זה לפי הברכה שאנחנו מברכים אחרי שאנחנו אוכלים. אחרי שאנחנו אוכלים, יש ברכה שאנחנו מברכים, שזה לא ברכת המזון או ברכת מעין שלוש, אז הברכה שאנחנו מברכים היא, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, בורא נפשות רבות וחסרונן,
על כל מה שבראת, להחיות בהם נפש כל חי, ברוך חיי עולמים. זאת אומרת, מראש אנחנו נבראנו עם חוסרים, ומראש העבודה שלנו היא למלא את החוסרים האלה. אבל איך למלא את החוסרים האלה? עם הדברים הנכונים. והדברים הנכונים האלה לא הדברים שבאים בקלות. כי אנחנו יודעים ששום דבר בעל ערך לא נרכש בקלות, אלא להפך. דברים שהם בעלי ערך גדול, אלה דברים שאנחנו היינו צריכים לעמול עליהם קשה מאוד כדי להשיג אותם. בין אם אלה דברים חומריים ובין אם אלה דברים שאנחנו עובדים על עצמנו. כן? כל אחד מאיתנו, מי שהיה למשל למד באוניברסיטה, לעשות תואר באוניברסיטה, זאת עבודה מאוד קשה. כדי להגיע למצב שמגיעים לתואר צריכים לעבוד קשה. זה עבודה של שנים שצריכים להישאר וללמוד ולעבור דברים מאוד, זה לא כיף, מי רוצה לשבת ללמוד? רוצים לעשות חיים, רוצים ללכת לבלות, רוצים לעשות מיליון ואחת דברים, ואנחנו נדרשים, כי יש לנו איזושהי מטרה. אז כדי להשיג דבר גדול, צריכים לעבוד עליו. אנשים שנשואים שנים יודעים שזאת עבודה קשה, אבל כדי להגיע למצב שנשואים הרבה זמן, ושנשואים הרבה זמן בטוב, אנחנו יודעים שזאת עבודה קשה. אוקיי? אז אנחנו יודעים שכדי להשיג משהו שהוא בעל ערך, בעל משמעות, אנחנו צריכים לעמול עליו קשה. גם על עצמנו, כדי לפתח את עצמנו, לשנות את עצמנו, לעבוד על המידות של עצמנו, למלא את החוסרים של עצמנו בדברים הנכונים כדי לצמוח, לגדול ולהגיע למקומות טובים יותר עם עצמנו, זאת עבודה קשה, אבל כשמגיעים לשם יש לזה ערך מאוד מאוד גדול. בזוגיות אנחנו יודעים, כשזה הרבה יותר קל בתוך הזוגיות, כשכל אחד נוח לו בתוך התפקיד שהוא נמצא, שלא כל אחד פוזל התפקיד של השני ומחפש או איפה השני, איפה אני עובדת יותר קשה ממנו, אני סובלת יותר ממנו, הוא סובל יותר ממני, מי סובל יותר, מי עובד קשה יותר, אלא להפך, במקום הזה, זה בדרך כלל זוגיות שלא תחזיק הרבה זמן מעמד. אם בתוך הזוגיות מחפשים להפך, איך אני מקלה על השני, לא איך אני מחפשת לעצמי. עוד הפעם, העניין זה של במקום לעצמי, אלא לתת למישהו אחר. במקום לעצמי לחפש לתת למישהו אחר, אז זה מקום שזוגיות יכולה להתחיל להתאמך אחד על השני, ויכולה להיבנות. במקום לרמוס אחד את השני, לדרוך אחד על השני, ולהוריד אחד את השני. אז גם זה בתוך הזוגיות. במקום לרדוף אחרי כבוד, לתת כבוד. אז מלבד זה הדבר הזה גדל. ולא רק שזה גדל, אלא גם ילדים רואים את ההתנהלות שבין ההורים, זה לא דברים שצריכים ללמד. הם סופגים את זה בתוך האווירה של הבית, שיש עניין של לתת כבוד אחד לשני. גם קל יותר בצורה הזאת לתת גם כבוד לילד עצמו, שלא מנחיתים עליו מלמעלה, שלא נהיים עריצים של אומרים מה לעשות, אלא מקבלים יותר שיתוף פעולה ומנהלים את הבית בצורה שונה של שיתוף פעולה. ברור שיש מי שמכוון, מי צריך להיות איזשהו ראש שיחליט מה צריכים לעשות מתי, אבל עדיין זה לא בצורה של שררה, אלא בצורה של ביחד, של שיתוף פעולה ביחד. העניין הזה של לתת כבוד אחד לשני, במקום לדרוש כבוד אחד לשני, בעיניי זה ביטוי מאוד גדול של אהבה, של נתינת אהבה, של אכפתיות גדולה מהבן אדם השני, יותר מאשר עליי. שאכפת לי מהבן אדם השני כי אני אוהבת אותו. כי מה ההפך של אהבה? שנאה. למה? איך אנחנו יודעים שזה ההפך? אמן. כי אהבה זה דבר שמקרב. כשאנחנו אוהבים, אז אנחנו מתקרבים ומקרבים. ושנאה זה עושה בדיוק את ההפך. שנאה מרחיקה. לכן אנחנו יודעים שזה הצד השני של זה. וגם קנאה מרחיקה. גם קנאה זה דבר שמרחיק. אז אנחנו מבינים מזה שקנאה ושנאה לא רחוקים, זה כנראה מאותה משפחה. אנחנו תכף נראה, כי גטה, הפילוסוף, כתב, השנאה היא איבה פעילה, והקנאה איבה סבילה. איבה זה, איך אומרים איבה באנגלית? את יודעת מה זה איבה? זהו, בגלל זה אני מחפש את המילה. איבה. Dislike, but some kind of dislike. שנאה, את יודעת מה זה? כן. אוקיי. השנאה זה איבה פעילה, זה שאני actively disliking you, וקנאה זה סביל, זה passive disliking, אוקיי? קנאה זה dislike? כן, זה מה שהוא אומר, זה מה שגטה אומר. קנאה זה jealousy. כן, זה גם envy,
זה גם envy וגם jealousy. There are two kinds in English. In Hebrew there is only one. בעברית יש רק קנאה אחד, באנגלית יש jealousy ו-envy. אנחנו מדברים על שניהם. אוקיי. ומה הוא אומר? הוא אומר גטה שהמרחק ביניהם, בין האיבה הפעילה לאיבה הסבילה, הוא צד אחד, פסיעה אחת. שזה מאוד קרוב אחד לשני. אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה של האהבה הגדולה של העמים אלינו, כן, העמים האחרים, איך מהר מאוד הם עברו מלקנה בנו ולחשוב שכל הצרות שלהם זה בגללנו, ללסנוע אותנו ולפורגרומים ופרעות ושעות. זאת אומרת, זה, מהר מאוד זה יידרדר מ, אנחנו לא סובלים אתכם כי אנחנו מקנים בכם, לאנחנו שונאים אתכם ואנחנו הורגים אתכם. אז אנחנו יכולים לראות לפי זה שהוא לא כל כך טעה במה שהוא אמר. כי אנחנו מקנים בכם ולא סובלים אתכם, זה אני שונא אותך, אבל אני לא עושה שום דבר כרגע. אבל ברגע שאני מסיר את המסכות ומסיר את הכבלים ומסיר את העקבות, אז אני כבר שונא פול-און. והשנאה הזאת זה ממש הגיע לרצח עם. לא פעם ולא פעמיים. זה היה בספרד, זה היה בארצות ערב, זה היה באירופה בשואה האחרונה. אז אנחנו רואים שלכל אחד יש תפקיד בעולם, ולא כל אחד יכול להיות מנהיג, ולא כל אחד יכול להיות כהן קדוש. כל אחד יש תפקיד. וגם את כל השאר בעלי התפקידים הפחות זוהרים, אנחנו צריכים. צריכים את כל נותני השירות, צריכים את כל מי שמאחורי הקלעים. אנחנו צריכים את... אי אפשר שכל העולם יהיה מנהלים. זה רק בישראל. רק... זה לא אשמתם, זה בגלל שנשבר הדבר הזה שמחזיק את הדלת. אי אפשר שכל העולם יהיה מנהלים, למרות שכולם רוצים להיות מנהלים, אבל אי אפשר. אנחנו זקוקים לאנשים שנמצאים מאחורי הקלעים, את האנשים שנותנים שירותים, אנשים שעושים דברים שהם לא דברים של מנהיג, אלא אלה שעוזרים לו. כמו שכתוב בפרשה שלנו, על פי השם פקד אותם ביד משה, איש איש על עבודתו ועל מסעו ופקודיו אשר ציווה השם את משה. לכל אחד יש תפקיד שלו, לכל אחד יש את המקום שלו. יש איזשהו סדר. אז הרב זקס כותב שבפרשה שלנו יש פוטנציאל של שלושה מקורות של קנאה. אני ראיתי יותר, אבל הוא כתב על שלושה. הוא כתב אחד, זה בני שבט לוי, שהכהונה ניתנה למשפחה, בעצם יש שלוש משפחות בשבט לוי, והכהונה ניתנה לשבט אחד, והכהן הגדול לאיש אחד, סליחה, יש שלוש משפחות בשבט לוי, הכהונה ניתנה למשפחה אחת, והכהן הגדול לאחד מתוך המשפחה הזו. זאת אומרת ששתי משפחות בתוך שבט לוי, הן פחות ממשפחה אחת, שזה בתוך השבט. בני ישראל שהם לא משבט לוי, שנבחר להיות קדוש יותר, גם יכולים לבוא ולהגיד, סליחה, מה זאת אומרת אתם יותר קדושים מאיתנו? הרי לפני כמה פרשות בפרשת קדושים, אמר לנו הקדוש ברוך הוא שכולנו קדושים. היה כתוב, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת אליהם, קדושים תהיו כי קדוש אני, השם אלוקיכם. אז אנחנו כולנו קדושים, נכון? אמרנו, כולנו בני מלך, כולנו קדושים, אז למה הם יותר? למה הם מקבלים להיות לוויים ועובדים עליהם, סוחבים את המשכן, ואני צריכה לסחוב את הגללים של הכפרה, לא יודעת, למה? זה יש כאן עניין לזה. והדבר השלישי שהוא מציין, זה שאר המנהיגים של השבטים. אוקיי, בסדר, יש את שבט לוי, ויש את שאר בני ישראל, אבל לשאר בני ישראל גם להם יש נשיאים. אז למה הנשיאים האלה שווים פחות מהנשיא ההוא? כאילו יש כאן... בכל שלושת המקרים האלה יכולה להישאל השאלה, כמו שנשאלת הרבה פעמים בבית, למה הם כן ואני לא? למה להם יש ולי אין? הקנאה הזאת, למה להם יש ולי אין? אבל זו עדיין קנאה עדינה יחסית, כי זה קנאה שנשארת אצל האדם בינו לבין עצמו. זה מחשבות, זה רצונות, זה רגשות, זה עדיין לא משהו שפועלים על פיו. יכולים להרגיש, יכולים לחשוב, אבל זה עוד לא אומר שעושים משהו בנדון. אז זה לא כזה דבר נורא. מישהו יכול לרצות צבע שיער אחר, צבע עיניים אחר, מידת מכנסיים אחרת, בית אחר,
כמו שלה, אותו כמו שלה הוא, לא משנה. אבל זה עדיין רצון פנימי, זה לא, אני לא באה ועושה כאן משהו בעניין. זה עדיין בלי עשייה, אין כאן פעילות. אבל אנחנו באים ושואלים איך בכלל זה יכול לעלות על הדעת עם כל זה שזה משהו אנושי. הרגע שמעתם את עשרת דיברות, הרגע אנחנו שמענו אותם ביום ראשון ושני עוד פעם. שמענו את עשרת הדיברות, הרגע, הדיבר האחרון לא מעדד לכם עוד באוזניים? לא תחמוד, לא תחמוד את אשת רעיך, את שורו ואת חמורו ואת עבדו ועמתו וכל אשר לרעיך. איך? מסתבר שהיצרים האנושיים חזקים יותר מהכל, בגלל זאת עבודה כל כך קשה. כי בן אדם יכול לדעת המון, אבל עדיין ליישם, המרחק די גדול, בין הלדעת לבין הליישם. אוקיי, אז שמעתי את עשרת הדיברות, שמעתי לא תחמוד, אבל למה הוא כן ואני לא? כאילו, מה הקשר? אנחנו צריכים רק לזכור אם הלא תחמוד הזה, זה לא סתם כתוב ככה, הלא תחמוד הזה, כי אפשר לרצות משהו שיש למישהו אחר, אבל הדיבר מסתיים וכל אשר לרעיך. זה אומר שאם אני רוצה משהו שיש למישהו אחר, אני צריכה להבין שאם אני אקבל, אני אקבל יחד עם כל החבילה שלו. ולא בטוח שאת כל החבילה אני רוצה. אנחנו תמיד עדיף לנו להישאר עם החבילה של עצמנו. להזכיר לעצמנו שאוקיי, אז אולי הבית נראה יותר יפה משלי, אבל אני לא יודעת אם בפנים זה יותר יפה משלי. לא בדיזיין אני מדברת, ביחסים האנושיים. צריך לזכור שגם אם זה נראה נוצץ, זה לא בהכרח. אף פעם אפשר לדעת מה באמת קורה אצל בני אדם אחרים. תמיד עדיף את החבילה של עצמנו. אז היום יש את הבעיה הזו, זה multiplied because of social media. נכון. It's awful. נכון. Yeah. נכון. People actually put things that aren't even... People are jealous of things that aren't even true. כן. You know what I mean? Right. So people are jealous of something that's not even there, which is... the kids that are suffering from it. נכון, בגלל זה יש לנו כהורים אחריות, יש לנו כהורים אחריות להזיז אותם המכשירים האלה, כמה שיותר. אפשר להגביל התכווצות? לא פה. אפשר להגביל את השימוש, אפשר להחליט למשל בבית בשעות של נגיד אחרי הצהריים שכולם נמצאים בבית, שכולם, כולל ההורים, שמים את הטלפונים באיזה קופסה יפה שמקשטים ולא נוגעים בזה כמה שעות, לא קורה שום דבר. לא צריכים כל הזמן לשבת על זה. זה, אני כל יום שישי שאני צריכה לחבות את הטלפון, אני ואז במוצאי השבת בכלל לא רוצה להדליק אותו. כאילו לא, ממש לא רוצה להדליק אותו, לא בא לי על הכאב ראש הזה. כולם רוצים אותי, כולם צריכים אותי, והרגע, לא, לא רוצה, היה לי טוב מקודם, היה לי שקט. נכון, באמת מזל. אבל אני אומרת, גם אנחנו כהורים, אנחנו צריכים להבין שכל המכשירים האלה, היום כל המחקרים מדברים על זה, שזאת ממש התמכרות, וזאת התמכרות קשה מאוד, ולילדים ולבני נוער, בוודאי אין כלים להתמודד עם התמכרות. ואנחנו חייבים לעזור להם עם זה, גם אם זה לא מוצא חן ביניהם, אי אפשר כל הזמן להתנחמד עם הילדים. אנחנו צריכים להיות ההורים שלהם, אלה שיודעים יותר טוב מהם, מה נכון בשבילהם. זה לא נכון בשבילהם, כמו שזה לא נכון לילד קטן לרוץ לכביש, כי בא לו לרוץ אחרי הכדור עכשיו. הוא נורא יכעס אם תעצרי אותו, מלרוץ לכביש אחרי הכדור. ויגיד שאת אמא נורא רעה, כי הנה עברה מכונית ופוצצה לו את הכדור. אבל את יודעת שאת הצלת החיים שלו. אני בעיניי זה הצלת חיים, צריך ממש להיזהר עם הדברים האלה, למצוא עוד הפעם בתוך הבית בצורה יפה ובצורה הדרגתית, לאט לאט להוריד מינון, להוריד מינונים, לקבוע מסגרות של שעות. יש איזשהו שלב שכבר אי אפשר כשהם גדלים מאוד, אי אפשר, כי כל הבתי ספר היום מתנהלים, אפילו בתיכון הם מתנהלים כבר דרך המחשב. שיעורי בית דרך המחשב, מגישים עבודות דרך המחשב, המורים מדברים איתם דרך המחשב, יש להם whiteboard, יש להם blackboard, יש להם blueboard, הנערף, כל הזמן הם בדרך המחשב, שלא לדבר על אוניברסיטה, שכבר בכלל אין ניירת, כלום בניירות אין, הכל דרך המחשב. גם מבחנים. הכל, לא, כן, עושים מבחנים אונליין, הכל אונליין. אז יש איזשהו שלב שכבר אי אפשר, באמת אי אפשר. אז כשהם גדלים, כל זמן שעוד אנחנו יכולים ויש לנו סיי בעניין,
לחנך אותם ככה שכשהם יגיעו לגיל היותר מבוגר, יהיה להם את ההרגל שזה אוקיי לחבות. אבל גם ללמד אותם איך להתמודד עם מה שהם רואים when they are online. זה נכון, אבל זה כבר בבחינת לטפל בקביעה אחרי שהיא נוצרה. לפני אפילו. מה זאת אומרת? Like when my daughter is on Instagram or watching things or whatever, I talk to her about it. למה היא on Instagram watching things? מה יש לה לעשות שם? I mean, I'm also on Instagram watching things. אז זה בעיה. מה את watching? That's where we're at today in this world. אבל מה את watching שם? מה יש לראות שם? Things, I follow bloggers, I get recipes, I meditation, okay. Jewish, I watch shiurim, fashion, I mean, you name it, it's on there. Okay. And there's also things that are like really shallow and whatever, yesh mikstram. Okay. So that's like, people today like don't watch TV, watch stories on Instagram. That's the reality of today's world. So when I watch it with my daughter, we also have to tell them, they see a picture of someone, like that's a filter, that's not, even when she takes a picture, like you don't really look like that, you know what I mean, to be realistic with them. Okay. So exactly. There's a lot of footwork to do to teach them how to handle this technology, not just shut it off, because they're not going to shut it off. You know what I mean? You have to teach them how to deal with it. אני לא דיברנו על לסגור את זה לגמרי, אמרתי למנן, לא זה, אבל... We live online, we do. אז את צודקת, אז אם אתם חיים, אם חיים אונליין, אז באמת צריך לעשות את זה. I do. וגם אם מתחילים, אם היו לי עכשיו ילדים קטנים, 5, 6, יהיה לי יותר קל עכשיו, כי אני כבר מבינה מה זה. מה זה הולך להיות, כן. שהילדים, שזה רק התחיל, את מבינה, אז לא ידעת. לא ידענו. אנחנו ילדים עכשיו בגיל 20, 30, אז אני... לא, בגיל הזה אני לא... בגיל... האמת כבר הילדים שלי לא, כי הם גם מגיעים לגיל שיוצאים מזה. כן, אם הם מצליחים, יש כאלה שלא, אבל יש כאלה שלא. יש אנשים שלא יוצאים מזה גם בגילי 30 ו-40 ומשחקים וויקנדים שלמים, יושבים על המשחקים האלה. אז עוד הפעם, צריך, לנו כהורים יש אחריות להוציא אותם, להוציא אותם, לעשות דברים אחרים, לצאת החוצה לאוויר, לצאת לטייל, לעשות דברים אחרים, כי אחרת הם נשארים באמת קבורים בתוך החדרים שלהם ולא... לא רואים אור יום בכלל, זה... אפשר לשים כל דבר בפרופורט? זה מה שאני מנסה להגיד, אני חושבת שאת צודקת. זה גם עניין של להסביר מה את רואה ואיך להתמודד עם מה שאת רואה, אוקיי? זה דבר אחד, לפתוח שיחה שיהיה שיח פתוח, זה תמיד טוב. אבל מצד שני, גם לנסות להוריד את הכמות של הזמן שמבזבזים על זה במהלך היום. יש עוד דברים לעשות חוץ מזה. אחרי שמוציאים רספי, אז בואו נלך למטבח ונכין אותו ביחד. אני יודעת שאת עושה, אבל לא לבד, איתם. אז זה מה שאני מנסה להגיד. את רוצה לראות, אני הרבה פעמים מהמכשיר מקרינה את זה ישר על הטלוויזיה, אז כל הבית שומע את השיעור תורה. לא רק אני. אם אפשר, או אם אני שומעת מוזיקה, אז בכיף, אני שמה את זה בטלוויזיה, שכולם ישמעו, שיהיה... אפשר עוד דברים, אני לא... כל דבר אפשר להשתמש בו לטוב ולרע. Are you on Instagram? אני רק שמה את זה של השיעורים. So you're on Facebook, not Instagram, no, Facebook. כן, כן. Right, so אבל אני לא נכנסת לשם. I think you should open an account. יש לי שם אקאונט. And like play with it just for your knowledge of the people that you work with. אין לי זמן לזה. ממש אין לי זמן לזה. אין לי זמן לזה. אז בואו ננסה לחזור לעניין וננסה להבין שזה גם מתקשר כרגע למה שאנחנו דיברנו על הקטע הזה שמישהו אחר יש לו משהו שאין לי ואני רוצה הקנאה הזאת או מה שנדמה לי שיש לבן אדם האחר שלי אין או שנדמה לי שהעבודה של מישהו אחר זוהרת יותר משלי או התפקיד של מישהו אחר חשוב יותר משלי אז למה כל כך קשה לנו כבני אדם לראות מישהו אחר עולה לגדולה כאילו לגדולה זה מעלינו או למה קשה לנו באינסטינקט הראשון לשמוח באמת מכל הלב עם מישהו שיש לו יותר ממה שיש לנו. באינסטינקט הראשוני זה קשה, כי אנחנו לא בנויים לזה, אנחנו בנויים אחרת. אז אחד זה לאיך נבראנו. דיברנו על החוסרים שאנחנו נבראנו איתם, שיש לנו כאן עבודה של השלמה, של עבודה, של למלא את זה עם הדבר הנכון, לא עם הדבר הלא נכון. אבל הצד השני קשור... עוד פעם, זה ברור שזה קשור לבריאה שמי שאנחנו, אבל זה קשור לאופן שבו הגענו לעולם ולאיך התחלנו את המסע שלנו בעולם הזה. כל תינוק מתחיל את המסע שלו בעולם כשהוא חסר אונים ושמטפלים בו ונענים לכל גחמה וקריאה שלו.
וזה דבר חיובי, וככה זה צריך להיות, כי אחרת תינוק לא יוכל לסגשג ולפוח ולגדול בריא, פיזית ונפשית. אוקיי? זה מה שתינוק צריך. אבל בעצם אם אנחנו מנסים לצייר את זה בעיני רוחנו, את התמונה, אז אנחנו רואים תינוק במרכז, ומסביב יש אמא, בדרך כלל יותר אמא, ומסביב אמא אבא, אז אמא ואבא שמסביבו מטפלים בו ודואגים לו. זאת אומרת, כשהוא לומד לאט לאט להבין שיש אני ויש אחרים, כי לאט לאט הוא קולט את זה, שהדבר הזה זה הידיים שלו, והדבר הזה זה הידיים שלה, ויש כאן שני אנשים, וזה לא אותו ישות, אז הוא מקבל מושג של אני, עוד הפעם, זה רף כזה, אבל בסדר, הוא מקבל איזשהו מושג של אני, והוא גם מקבל מושג רגשי של אני מרגיש משמעותי, משמעותי ובעל ערך כשמתייחסים אליי, כשאני במרכז. אנחנו גדלים עם זה, אנחנו נולדים לזה וגדלים עם זה. אז החיבוק הראשוני, הדבר שאנחנו הכי הורגים לו והכי זוכרים אותו כמקום הכי בטוח וטוב שלנו, זה כשאנחנו במרכז ואנחנו הכי הכי. זה המקום שלנו. אז זה למה אנחנו כולנו רוצים להיות שם. זה הטבע הזה שאנחנו כולנו רוצים תהילה, וכולנו רוצים מעמד, וכולנו רוצים כבוד, וכולנו רוצים למה? כי זה המקום הראשוני שהיינו בו, שזה היה המקום הכי בטוח, והכי הכי טוב שלנו, והכי אוהב, והכי הכי בעולם שהיה לנו. לא הרגשנו יותר בטוח מהמקום הזה אי פעם, עוד הפעם, כשזה נעשה בצורה נכונה. אז המקום הראשון שבו תינוק חווה קשר אוהב, זה במקום הזה שבו הוא מרכזי, אוקיי? אז אין לזה תחליף למקום הזה, לחיבוק הזה שבו אין לך דאגות, ואת מוגנת, ואת אהובה, ואת שמורה, ואין יותר חשוב ממך, וממה שאת רוצה, אין. אין יותר טוב מזה. זה לחזור לשורשים כל פעם. וזה גם מקום שלא דורש מאמץ, זה פסיבי. זה אני, I'm existing, ופליז אדורמי, כאילו. וזה, אנחנו עושים את זה נורא בטבעיות עם הילדים שלנו. אבל הורי טוב, גם צריך לאט לאט להוציא את הילד שלו משם, ולא לתת לו להישאר שם, כי בגיל 6 זה לא קיוט כבר. נכון? זה כבר לא כזה קיוט, ובגיל 10 זה ממש לא קיוט כבר. זהו. ובגיל 10 כבר קשה קצת להוציא את זה. אנחנו צריכים הרבה יותר מהר לעשות את זה, לאט לאט להוציא את הילד לשם, להעביר אותו מהמרכז למעגל. להיות עם כולם ביחד. אחד הדברים שפעם היו באים באופן טבעי יותר, והיום קצת פחות, לא כל כך, זה עוד אחים ואחיות. שברגע שמצטרפים עוד אחים ואחיות למעגל, אי אפשר, מישהו אחר נכנס לאמצע, אין לך ברירה, אתה צריך לצאת. אז אתה, באין ברירה, לומד להיות, לקבל משמעות בצורה אחרת. לקבל תחושה של ערך בצורה אחרת, בלי להיות אחי, בלי להיות זה. אבל אנחנו עדיין יודעים שיש את העניין של הבחורים, או בחורות, אני קוראת לזה מכת בחורות, כן? שהם תמיד וכל חייהם ירגישו מודחים, לא יעזור שום דבר. ותמיד יש את הקטנים שהם היוסף של המשפחה, גם לא יעזור, כי יש דברים שנשארים, כי אנחנו נשארים עם זה. אז זה לא דורש מאמץ, אבל זה כן דורש מאמץ לעבוד על עצמי. לעבוד על עצמי זה יכול להיות מייסר, זה יכול להיות כואב, זה יכול להיות מאוד לא נעים, זה יכול לקחת הרבה מאוד זמן, זה יכול להיות ריקוד טנגו של צעד קדימה שניים אחורה, לאט נורא, לא רואים תזוזה, שום דבר לא קורה, אוף, זה לא פשוט. העבודה הזאת על המידות של עצמי, על החוסרים של עצמי. אז כשילד או אדם רוצים להיות מרכזיים, זה אומר שהם רוצים להיות חשובים יותר ממישהו אחר, נכון? וכשאין כלים מתאימים לעשות את זה, כשבן אדם לא גדל עם הנושן הזה שיש מקום לכולם וזה לא חייב להיות צולם אלא אפשר ביחד ולכולם יכול להיות מקום וכולם יכולים להיות חשובים כי לכולם יש את אותו ערך גם אם יש לנו תפקידים שונים בערכנו אנחנו כולנו חשובים כי מלך בלי נתינים לא שווה שום דבר הוא לא יכול להיות מלך אם אין לו נתינים אם אין לו ממלכה אם אין לו עם צריך שיהיה שם עם שירצה להיות מתחת למלך הזה, אחרת המלך על מי הוא ימלוך? אוקיי? אז אנחנו צריכים, שום דבר לא יכול לתפקד בלי האנשים הקטנים שעושים את העבודה.
אני לא זוכרת איזה יום זה היה שחזרתי מאוחר נורא מאיזשהו מקום, ואני רואה ליד טריידר ג'ו מסעית באורך של כל החנייה, עומדים ופורקים סחורה באמצע הלילה. לא, לא, שתיים בלילה, שלוש לפנות בו. ואני אומרת, פתאום קלטתי, מישהו מסדר את המדפים האלה באמצע הלילה, כדי שכשאנחנו נבוא בבוקר יהיה לנו מה לקנות. ואנחנו מגיעים וזה כזה מובן מלא, כאילו זה כזה מעצמו מתמלא, כמו פח השמן. לא, מישהו ער בלילה בשביל לעשות את זה. אז אם כולנו היינו בעלי החנות, מי היה ממלא את המדפים? אנחנו צריכים את האנשים האלה, צריכים את הקופאית שעומדת בקופה ועוזרת לנו לצאת מהסופר בלי לגנוב, כאילו בלשלם. אנחנו צריכים את האנשים האלה. אז כשאין כלים מתאימים, כשילדים לא גדלים כלים מתאימים ולא מחנכים אותם לראות שאף אחד לא יכול לבוא לחשבון, הנה זה מה שהוא רצה להכניס ושכחתי. יש משהו שאומר, לא זוכר באיזה גמרה זה, או שאין אדם יכול לגעת במוכן לחברו. שכל בן אדם הרי יש עניין של השגחה פרטית, וכל אחד יורד לעולם עם כיכרו בידו. זאת אומרת, אם מה שאמור להיות שלו כבר מכתוב מלמעלה כבר ממזמן. ואי אפשר שבן אדם אחד ייגע במשהו שאמור להיות של מישהו אחר. אף אחד לא יכול לקחת לי את מה שאמור להיות שלי. זה שלי. אותו דבר, אני לא יכולה לקחת משהו ששייך למישהו אחר. לא מדברת על דווקא לקיחה פיזית, אלא אפילו תפקיד של מישהו אחר. אם את אמורה להיות, לא יודעת, הרבנית של הבית כנסת, אז את תהיה הרבנית של הבית כנסת. אם הוא אמור להיות הרב של הבית כנסת, הוא יהיה הרב של הבית כנסת. אי אפשר לקחת לו את זה, את מה שמכתוב מלמעלה. אין אדם נוגע במוכן לחברו. יש דברים שהם בהשגחה פרטית מוכנים לכל אחד ואחד מאיתנו. כל אחד ואחד מאיתנו הוא חלק בפאזל הזה, שמרכיב את הרקמה האנושית הזאת שזאת, שינחנו. וכל אחד, וכל חלק בפאזל הזה חשוב, אחרת הפאזל הזה לא ישלם. אי אפשר שכולם יהיו הפינה, או כולם יהיו באמצע. כל חלק יש לו את החשיבות במקום שלו. ובן אדם צריך להיות מרוצה מהמקום שלו, לא במקום של מישהו אחר. כי לחיות ברצון להיות במקום של מישהו אחר זה סבל נוראי, באמת. לא, אבל אם בן אדם רוצה להתקדם, זה לא אומר חשבון מישהו אחר. לא, אבל את לא צריכה להתקדם, אבל להתקדם ביחס אלייך, לא, כן, לא ביחס לעצמך להתקדם. לשפר את עצמך, לא לרצות את מה שיש לה. את יכולה לרצות גם, אבל לא את שלה. אני גם רוצה כזה, אני גם רוצה להיות כזאת. אני גם רוצה להיות כזה בן אדם טוב, כמוה. אני גם רוצה להיות כזאת שקמה מוקדם בבוקר ולא עייפה עד 11. רוצה, רוצה. אז אני יכולה להשתדל, נכון? אבל אם הדרך היחידה שיש לבן אדם, כי הוא עוד לא למד כלים אחרים, כדי להרגיש משמעותי זה לרמוס את התחרות שלי, אז אני בעצם בן אדם רומס את התחרות שמסביבו. ובואו נספר לכם סיפור נחמד על שני אנשים גדולים מאוד, שאחד מהם היה, אחר כך שהוא גדל, האדמו"ר החמישי של חב"ד. קראו לו הרש"ב, שזה רבי שלום דובר שניאורסון. ולרבי הרש"ב היה אח גדול שקראו לו רבי זלמן אהרון. והאבא שלהם זה היה מהרש, רבי שמואל שניאורסון, שזה היה האדמו"ר השלישי של חב"ד. אז אנחנו מדברים על הקצפת של הקצפת של החינוך, של חינוך למידות, של ערכים, של זה. אז מסופר, זה סיפור אמיתי, ששני הילדים האלה, הרש"ב, רבי שלמה דור שניאורסון, והאח שלו הרזה, הקטן שלו, הגדול יותר ממנו, היו ילדים בני 4, 5, 6, שיחקו בחצר, והרזה, רבי זלמן אהרון, שהיה גדול יותר, לא מצחן מנב שאחיו גבוה יותר ממנו. הוא אמר, אני גדול, אני אמור יותר גבוה, הוא אחי הצעיר, הוא לא צריך להיות יותר גבוה. אז הוא הלך וחפר בור, ואמר לאח שלו לעמוד בבור, כדי שהוא יותר נמוך, ויעמוד לידו. והרש"ב, תור ילד קטן, הוא ילד קטן, הוא התחיל לבכות, כי זה לא היה לו נעים לו מה שאח שלו עושה לו. בינתיים, בזמן הזה שהם משחקים, ורואים את כל התמונה, זה אבא שלהם, המערש, רבי שמואל שניאורסון, האדמו"ר של חב"ד, מגיע הביתה, עובר בחצר, רואה את התמונה ולא אומר כלום. בערב הוא קרא לבן שלו,
לרבי זלמן אהרון ושאל אותו, במה שיחקתם? הוא לא נזף, הוא בירר, קודם כל נשמע מה קרה. מה היה המשחק ששיחקתם? אולי הוא לא קלט התמונה נכון, הוא לא היה שם מההתחלה, הוא לא יודע. וכשהוא שמע את התשובה שלו, שהוא אמר לו מה היה המשחק, אז הוא אמר לו, אם אתה רוצה להיות גבוה יותר, במקום לחפור בור, אתה יכול לעלות השרפף. אם תגביה את עצמך, לא תצטרך להשפיל מישהו אחר, כדי להיות יותר גבוה ממנו. אז זה שיעור של ילדים, של אדמו"רים, כאילו, אז שלא נדבר על הילדים שלנו. אז זה טבעי, כשאנחנו רואים ילדים שהם, זה טבעי שהם רבים, זה טבעי שהם מקנאים, זה טבעי שהם רוצים להיות יותר. ואנחנו אלה צריכים לתת להם את הכלים. לא להנמיך מישהו אחר, לא לגדול על, בעצמנו על חשבון זה שאנחנו מקטינים מישהו אחר. כל הבוליז האלה שיש בבית ספר, זה בדיוק זה. זה ילדים קטנים ואומללים, כן. אני מדבר על, אנחנו מבוגרים זה כבר אחרת, אבל אני מדברת על ילדים שיש להם פחות כלים. אלה ילדים באמת חסרי ביטחון, שהדרך היחידה שלהם להרגיש טוב עם עצמם, זה לגרום למישהו אחר, להרגיש רע עם עצמו, להקטין מישהו אחר, לסבול, זה פשוט נורא. אבל זה טבעי, זה הקטע שזה טבעי, זה בטבע שלנו. אנחנו אלה שצריכים להילחם בטבע הזה. וכדי לעזור לילדים שלנו להילחם בטבע הזה, אנחנו צריכים קודם כל לעזור לעצמנו, לעבוד על עצמנו. כי אחרת איך אנחנו יכולים ללמד את זה למישהו אחר, את הרעיון הזה שאני לא צריכה לדרוך עלייך בשביל להרגיש גדולה. אני זוכרת שפעם שאלו את דודו טופז, איך זה להיות בטופ? אז הוא אמר, זה לבד וזה דוקר בטוסיק. אבל לפעמים הצריבה של הקנאה היא כל כך עזה וכל כך גדולה, שבן אדם כבר לא יכול להשאיר את זה אצל עצמו בגדר של רצון או מחשבה או רגש. וזה עובר את הגבול לעניין של עשייה, למעשה. ואז החטא הוא כפול. כי הבן אדם חוטא גם כלפי מישהו פעל כנגדו, והוא גם חוטא כלפי הקדוש ברוך הוא, כי הוא עבר על מצווה. וזה שני הדברים האחרים שיש לנו בפרשה, שזה הגנב שנשבע לשקר, והאישה הסוטה, שאנחנו לא ניכנס לסיפור הזה, אבל היא בגדה, בעלה חשב שהוא בגדה, הוא קינה, הוא לא קינה, זה לא משנה כרגע. אבל יש כאן משהו שעבר את הגבול של ביני לבין עצמי, ויצא החוצה ונהיה פעולה. זה לא רק אני חושבת ומרגישה, אלא אני באתי וגם עשיתי משהו. אני לא רק רוצה את מה שיש לך, אני גם באתי ולקחתי את זה בלי רשות. וכשהגעתי לבית משפט ושאלו אותי אם לקחתי, אמרתי שלא. שיקרתי גם. אז זה הגנב שמסופר עליו בפרשה, והאישה הסוטה שגם מסופר עליה בפרשה, ואנחנו לא זה. אז בעצם מדובר כאן על חטא, על איזשהו החטאה, גם בין האדם שכינה ופעל על הכינה שלו, כלפי בין אדם לחברו, וגם בינו לבין הקדוש ברוך הוא, כי הוא עבר על לא תגנוב, לא תשם את שם, את שם השכה לשב, לא תנאף, לא תחמוד, הכל, על הכל זה עבדנו. ועל זה נאמר בפרקי אבות, הכינה והתאווה והכבוד, שלושה דברים, מוציאים את האדם מהעולם. שלושה דברים האלה מוציאים את האדם מהעולם. מה זה אומר? זה אומר שבן אדם אין לו חיים. מה זה מוציאים? הוא לא מת מזה. אבל חייו כבר לא חיים. השקט הנפשי שלו, הטוב שלו, אין לו חיים יותר. הקנאה שייכת לגוף. תכף אנחנו נסביר את זה. הקנאה שייכת לנפש. התאווה שייכת לגוף. והכבוד שייך לשכל. וכל מה זה בעצם שלוש הדברים שעושים אותנו בצלם. עושים אותנו בני אנוש, שאין אותם לבהמות. אז הרב שלמה לוי כותב ככה, קנאה היא שורש החטאים מצד הנפש, תאווה כנגד חטאי הגוף, וכבוד הוא השורש לחטאי השכל, והוא מסביר. שדווקא בשלוש המידות האלה בולט השינוי השלילי שבן אדם עושה בכוחות העיקריים שיש לו, הנפש, הגוף והשכל שלו. תאווה זה תאוות הגוף, כן? אדם שיש לו יצרים חזקים, רצונות חזקים, והוא, כדי לשמור על עצמו, הוא צריך לעצור את עצמו מלפעול על פיהם. זה הקטע של ההתאפקות. בן אדם צריך להתאפק עם עצמו. תאוות של גוף, של הגוף.
יש, אני לא זוכרת איפה זה כתוב, אבל כתוב, איבר יש לו לאדם, מסביעו, רעב, מרעיבו, שבע. שאם בן אדם מסוגל לשלוט בעצמו, בתאוות של הגוף שלו, אז נדמה לו שזה, הוא יהיה עוד יותר, יהיה לו עוד יותר יצר, אבל הפוך, זה בדיוק הפוך. מרעיבו נהיה שבע, זה דווקא נהיה שקט, זה נהיה בשקט. קנאה זה קטע של הנפש, אדם שהמצפן הפנימי שלו לקוי, הוא כותב על זה, שאפילו המדד הפנימי שלו, במקום להיות עם עצמו, מסתכם באחרים כל הזמן, מה יש אצל אחרים, ולי אין. זה בעצם לאדם שחסר לו חוט שדרה משל עצמו, עוגן פנימי, תחושה טובה שלו עם עצמו, אז הוא כל מיני עסוק במה שיש לאחרים. והכבוד, זה השכל שמונע על ידי הכבוד. הוא כותב שהשכל בטבע שלו הוא נבדל, הוא בעצם לא מחפש חיזוקים מדברים של אנשים אחרים. אבל כשהוא מתאבט, כשיש חשיבה מעוותת, אז השכל מתחיל גם להיאבק לנו את האופן שבו אנחנו מסתכלים על עניין של כבוד, ובן אדם נהיה רודף כבוד. בין שלוש תאוות, כל אחת זה בעצם אותו דבר, זה קנאה לפה, קנאה לפה וקנאה לפה, שיש לה שם אחר, כל אחת ברובד אחר של הגוף שלנו. הרב ישראל מאיר לאו, שהיה הרב הראשי שלנו, הוא אומר ששלושת אלה זה, הוא קורא לזה בורות ללא תחתית. זה נשאבים, וככל שנשאבים לשם, זה הופך להיות, אי אפשר למלא את זה. נדמה לך שאם אתה רק תשיג את זה, אז יהיה לך טוב. ורק תשיג את זה, אבל ברגע שהשגת, אתה כבר רוצה עוד משהו. וזה בור ללא תחתית שאי אפשר למלא אותו אף פעם. פשוט הוא אף פעם לא מתמלא. אי אפשר להסתפק, זה אף פעם לא מספיק. וזה למה? כי אנחנו מנסים למלא חוסר מולד בדבר הלא נכון. אנחנו אמרנו שאנחנו כתוב שבורא נפשות רבות וחסרונה, אנחנו נבראנו חסרים, אבל כדי למלא את החוסר הזה, גם הקדוש ברוך הוא גם לזה ברא משהו. כתוב, בראתי יצר הרע, זה החוסרים האלה, בראתי לו תורה, תבלין. תורת? תבלין. תבלין? כן, זה הרפואה של זה. הרפואה זאת התורה. מה שממלא את החוסר באמת, שזה לא נהיה בור ללא תחתית, זה הקטע של זה של התורה. אז הוא כותב, הרב לאו, ששלושת הדברים האלה, הקנאה והתאווה והכבוד, זה כמו בור של ביצה תובענית. נדמה לך, זה נראה כאילו חול, נדמה לך שאתה יכול ללכת על זה, ובצד השלישי אתה קולט שאתה מתחיל לשקוע, ואי אפשר להיחלץ מזה. אי אפשר לצאת מכזה דבר. אז הדבר הנבון ביותר לעשות, זה פשוט לא להיכנס לשם. לעשות הכל כדי לא להיכנס לשם. למקומות האלה. או אם קלטנו שנכנסנו בצד הראשון השני, לצאת, למצוא דרך לצאת, או לבקש עזרה ולצאת משם. כי אחרת זה באמת להיכנס למקום שזה, אין לו סוף, זה הפעם לא מספיק ואין לו סוף. כתוב בספר משלי, ורקב עצמות קנאה. ואנחנו יודעים מהרבי מלובביץ' שמדבר על עצמות, הם מדברים על עצמי. מה זה אומרים? אני עצמי. אני עצמי, זה אני העצם שלי. העצמות שלי זה העצמיות שלי, זה מי שאני. והקנאה מרכיבה, עושה רוטן למי שאני. זה הורס כל חלקה טובה בתוך הבן אדם עצמו. אבל כמו כל דבר, גם לרגש הזה יש לו שני צדדים, יש לו רגש צד שלילי שדיברנו עליו ברחבה, אבל יש לו גם צד חיובי לרגש הקנאה. אנחנו רואים את זה בפרשה שלנו, הרמח"ל רבי משה חיים לוצאטו בספר במסילת ישרים שיצא לאור דרך אגב לפני 270 שנה, הוא כותב בפרק שלו על מידת החסידות שהאדם היהודי צריך להגיע לקנאה, דווקא צריך להגיע לקנאה, אבל איפה? בתוך הקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא, לא בתוך הקשר שלו עם בני אדם. הוא אומר שהחלק השני של החסידות, הוא מדבר על התפתחות של בן אדם, איך הוא עובר ממידה למידה, איך הוא עולה במידות, אחת המידות הוא קורא לחסידות, הוא באופן העשייה של הדברים. ואופן העשייה יש לו שני אופנים, שני דברים. אחד זה היראה, והשני זה אהבה. ולאהבה הוא ליראה את השם. והוא אומר, אלה שני עמודי העבודה האמיתית, שבלעדיהם אי אפשר שתהיה עבודה
עבודה עם הקדוש ברוך הוא, עבודה על הקשר עם הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, בתוך היראה יש הכנעה לפני הקדוש ברוך הוא, יש בושה להתבייש כאילו מהקדוש ברוך הוא לא לעשות דברים שמביישים, וכבוד למצוות, למצוות לקדוש ברוך הוא ולתורה. ובתוך האהבה, כלומר יראה ואהבה, בתוך האהבה יש שמחה, דבקות וקנאה. וקנאה במובן החיובי. מה זאת אומרת במובן החיובי? הוא אומר, וזה פשוט. כי מי שאוהב את חברו, אי אפשר לו לסבול שיראה את חברו, שמישהו מרביץ לחברו או מגדפים אותו. ובוודאי שיצא לעזרתו. גם מי שאוהב את שמו יתברך, לא יוכל לסבול לראות שיחללו אותו חס וחלילה, ושיעברו על מצוותיו. על הקנאה הזאת הוא מדבר. להיות קנאי לקדושה של הקדוש ברוך הוא. להיות קנאי לזה שמישהו אחר יכבד את הקדוש ברוך הוא. שמישהו אחר יהיה אכפת לו מהקדוש ברוך הוא. אז קנאה היא לא רק דבר רע, כשהיא במובן של נאמנות, היא דווקא דבר טוב. במידה, כמובן, כל דבר במידה. בקצוות אנחנו לא מדברים על הקצוות, אנחנו מדברים במידה. כשאנחנו הולכים לקצוות שום דבר כבר לא טוב, לא בצד הזה ולא בצד הזה. אז הקנאה כזאת של נאמנות זה בדרך כלל באופן שזה בא לידי ביטוי בתוך מערכת יחסים הקדוש ברוך הוא, והיא לפי הרמח"ל דווקא מאוד רצויה הקנאה הזאת. אבל קנאה אנושית רגילה שבין אדם לחברו היא לא רצויה. היא מביאה אותנו למקומות לא טובים, היא מרעילה, היא מרכיבה, היא מחסלת. אז באה התורה בפרשה שלנו, נותנת לנו בתוך הפרשה שלנו שתי תרופות לקנאה שדיברנו עליה. The monster. Read the monster. It's a good movie. התרופה הראשונה היא ברכת הכהנים, שהיא בפרשה שלנו, זוכרים? אמרתי לכם בהתחלה, ברכת הכהנים, הנה הקשר. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל אהרון ובניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל לאמור להם. וברכה אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. זה ברכת הכהנים שהיא גם ברכת הבנים והבנות שאנחנו מברכים בערב שבת, בין הקידוש על היין לקידוש על החלה, שמים ידיים על הראש ומברכים את הילדים עם כל הלב. זה ברכה, לא רק שהיא ברכה חשובה, זה גם נורא עוזר, במיוחד אם במהלך השבוע מדי פעם יש את הכלויות בינינו לבין הילדים, וקצת רגשות לא נעימים וכעסים וצעקות ומריבות. מגיע יום שישי ואי אפשר, עומדים אחד מול השני עם עיניים לעיניים ומברכים, אי אפשר לכעוס יותר, וכאילו זה מבטל הכל. זה מוחק את הכל, מתחילים שבוע נקי. מסיימים את הכל מאחור, אז גם מתחילים נקי. יש לנו שלושה פסוקים, בפסוק הראשון שלוש מילים, בפסוק השני חמש, בפסוק השלישי שבע. שלוש כנגד שלושת האבות, אברהם, יצחק ויעקב, חמישה, חמש כנגד חמישה חומשי תורה, ושבע כנגד שבעת הרקיעים. אולי, לא, ימי בריאה היו שישה. בפסוק הראשון יש 15 אותיות, 15 אותיות כנגד שם השם, י' ק'. בפסוק השני יש 20 אותיות כנגד ה' י' ה'. בפסוק השלישי יש 25 אותיות כנגד י' ה' י' ה'. אז זה היה, הווה ויהיה. כאילו לרמוז שהקדוש ברוך הוא היה הווה ויהיה והוא נמצא כל הזמן. אבל הכהנים לא יכולים סתם ככה לבוא ולברך את עם ישראל. יש משהו שהם צריכים לעשות ולהיות לפני שהם יכולים לבוא לברך ולהסתובב, כדי שהקדוש ברוך הוא ידבר בין הידיים שלהם, יברך אותנו בין הידיים שלהם. אתם יודעים מה זה? להתאר משהו, לא? אולי גם, אני לא יודעת, אבל לא לזה התכוונתי. לא, אני מדברת בדקה לפני שהם מברכים. יש משהו שהם צריכים להיות באיזשהו מצב פנימי. מצב של אהבה, הם לא יכולים לברך אם יש להם טינה כלפי מישהו בכנסת. הם לא יכולים לברך או במשכן או בבית המקדש, איפה זה לא יהיה. הם לא יכולים לעלות לברך אם יש להם, יושב להם משהו בלב. חייבת להיות להם אהבה בלב. והברכה שלהם, הם מתפללים לפני שהם מברכים. הם אומרים, אלוהינו ואלוהי אבותינו, ברכנו בברכה המשולשת בתורה, כתובה על ידי משה עבדך.
האמורה מפני אהרון ובניו הכהנים, עם קדושך כאמור. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם אשר קידשנו בקדושתו של אהרון וציוונו לברך את עמו ישראל, ואז הם מסתובבים ואומרים באהבה. בלי זה אי אפשר, לא עובר, לא עובר, אין תדר, לא מתחבר, זה לא מתחבר את האנטנה בלי זה. אם אין את האהבה אבל באמת נקיות של הלב, אז, אז אין, הקדוש ברוך הוא לא מדבר. תשמעי, מספיק שבשנייה הזאת הם מרגישים את זה, כי לא צריך יותר מזה בשביל שזה... אם הם לא מדברים, אני לא עושה. יכול להיות, אני לא יודע, צריכים לשאול את הכהנים, אבל אני יודעת שזה חלק מהעניין, הם צריכים להיות במצב של אהבה. אני חושבת. את יודעת ש... כן, האמת היא שכן, כי את הכהנים, את הבחורים של הכהנים במפקד ספרו מגיל חודש, לעומת שאר הגברים שספרו אותם מגיל 20. כי כהן, ההכשרה שלו מתחילה בגיל מאוד מאוד צעיר. וכן, צריכים להכשיר אותם לאהוב. זה משהו שצריך ללמוד אותו, לעשות אותו, כנראה. אז בלי אהבה אי אפשר, הקדוש ברוך הוא לא מגיע בלי אהבה. אנחנו גם יודעים שגם בבית, אנחנו יודעים שאיש ואישה זכו, שכינה ביניהם לא זכו, אש אוכלתם, אתם מכירים את זה? זה כתוב, איש ואישה זכו, שכינה ביניהם, מי זה שכינה? זה הקדוש ברוך הוא. מתי הם זוכים, האיש והאישה? כשהם חיים באהבה, שהם חיים בהרמוניה. לא זכו, אש אוכלתם. איך אנחנו יודעים את זה? כי במילה איש ובמילה אישה יש שתי אותיות שהן זהות, א' ושין, שזה אש. בתוך האיש יש גם י' ואצל האישה יש ה', י' וה' זה השם. אז אם הם זכו והשם בתוכם, אז זה איש ואישה ויש הרמוניה. אבל אם השכינה איננה, הקדוש ברוך הוא לא נמצא בבית שלהם, יש רק אש. אין הרמוניה. אז זכו שכינה ביניהם, לא זכו אש אוכלתם. הרב חגי לרר מאתר ישיבה כותב, המנהג לברך את הילדים. דווקא בליל שבת יש עניין, דווקא בזמן הזה, שאז חל השפע וצינורות הברכה פתוחים בעת ההיא, אנחנו יודעים בזמן של הדלקת הנרות גם, ואין שטן ופגע רע שיקטרג על הברכה, ואך אין בעיה לברך ברכה זו מתי שרוצים, ובטלפון גם מותר ומועילה הברכה. זאת אומרת, גם ילדים רחוקים שמתקשרים בטלפון, אנחנו אומרים שבת שלום אחד לשני, אפשר גם בטלפון. היו תקופות שאני הייתי מברכת דרך הדלת, כי לא רצו לראות אותי ולא רצו לדבר איתי. כן, יש גם ימים כאלה, מה אני נראית? אני בן אדם כמוכם. ברוג גם אצלי, גם לי עשו ברוג הזה, אז דרך הדלת הייתי מברכת. מה, עוד לא קיבלת? חכי שיגדלו, חכי. היבץ, הרב יעקב בן צבי, מגדולי הרבנים של אמבורג במאה ה-18, כתב שהמנהג לברך את הילדים נופל דווקא על ערב ליל שבת, כי אז יש שפע מוכן שאפשר להמשיכו, להוריד אותו עבורם. כי בגלל שהם קטנים, הם לא יכולים למשוך את זה לבד, עוד אין להם את הכלים. והם צריכים, זקוקים לאדם גדול שיתווך ויוריד את השפע שיאחז בהם, שעדיין לא חטאו בכלל, הקטנים. והגדולים התברכו מאבותיהם. אז אנחנו אמרנו, ממוססים הקפדות, מעלימים רגשות רעים, מכניסים הביתה שלום, כי כשאין הרבה הקפדה ולא כועסים יותר מדי אחד על השני, אז יש מקום לשלום בבית, ואומרים שהברכה יכולה לשרות רק במקום שיש בו שלום. כן, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, אלא השלום. ולכן אנחנו אומרים גם בתפילה, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. אז בין מי למי הקדוש ברוך הוא עושה שלום במרומיו? מי יש שם שרב עם מי בדיוק, שצריכים לעשות שם שלום? אז כתוב לנו, במסכת עוקצין זה כתוב, בין מה למה עושה הקדוש ברוך הוא שלום במרומיו? שבראשית הקדוש ברוך הוא ברא את השמיים ואת הארץ, והוא ברא, זה כתוב בעם לא עז, הוא ברא שבעה רקיעים ושבע ארצות, והוא הפריד בין המים העליונים למים התחתונים, והוא ברא את השמש ואת הירח ואת הכוכבים, וכל אחד ואחד מהם הולך במסלול פרטי משלו,
ומסביבם עוד שבעה גלגלים שעליהם כוכבי הלכת סובבים, ועוד שני גלגלים שעליהם סובב העולם כולו, ולכל אחד ואחד יש מלאך מיוחד משלו, וכל מלאך חציו אש וחציו מים, והרקיעים מורכבים מאש וממים, ואף על פי שלכאורה הם אויבים זה לזה, כי איך אפשר לכנס במקום אחד גם אש וגם מים, כולם חיים ביחד בשלום. למה? כי הקדוש ברוך הוא דיבר ואמר להם לחיות בשלום זה עם זה, כמאמר הכתוב, עושה שלום במרומיו. וכשם שהשם עושה שלום בכל הבריאה, ושם שלום אפילו בין מים לאש, כך הוא יעשה שלום גם על כל ישראל. זה השלום שלנו. אז זה היה תרופה אחת, נכון? לקינה, אהבה. המון המון אהבה. כי איפה שיש אהבה, אין לקינה מקום להיכנס. התרופה השנייה, אני העתקתי כאן מילה במילה את הסוכריה של שבת שכתבתי בשנה שעברה לפרשה הזאת. אז אני מקריאה לכם. מה כתבתי שנה שעברה? בפרשת השבוע שלנו, פרשת נשוא, מסופר על מתנות הנשיאים. אמרתי לכם שנגיעו לזה. בניית המשכן הסתיימה והנשיאים של השבטים מביאים קורבנות, וכל יום מקריב נשיא אחד את קורבנו. וכך במשך 12 ימים כתוב, ויקריבו הנשיאים את חנוכת המזבח ביום ימשך אותו, ויקריבו הנשיאים את קורבנם לפני המזבח, ויאמר השם אל משה, נשיא אחד ליום, נשיא אחד ליום יקריבו את קורבנם לחנוכת המזבח. אבל משהו נורא מוזר מתרחש בפרשה. בכל יום מפרטת התורה לא רק מי הנשיא ומאיזה שבט הוא מגיע, אלא גם את כל המתנות שהוא הביא. ביום הראשון מביא נחשון בן עמינדב למטה יהודה, קערת כסף אחד במשקל 130, אני לא יודעת מה, במשקל 130 מה. מזרי כסף אחד, 70 שקלים מלאים סולת בלולה בשמן, כף 10 זהב מלאה קטורת, לקורבן עולה פר בן בקר אחד ואיל כבש בן שנה אחד, לקורבן חטאת צעיר עיזים אחד, ולזבח השלמים שני בקר, 5 עתודים ו5 כבשים בני שנה. אוקיי, זה היה ביום הראשון, נחשון בן עמינדב. וכותבת לנו התורה, ביום השני מביא נתנאל בן צוער, נשיא יששכר, והתורה מפרטת בדיוק את אותו דבר. מילה במילה, את כל מה שהקראתי לכם עכשיו, אני לא אלאה אתכם. ביום השלישי מביא אליאב בן חילזון נשיא זבולון, בדיוק את אותו דבר. ביום הרביעי אליצור סדיאור נשיא ראובן, כנל, בדיוק אותו דבר. וכך הלאה במשך 12 יום, יום יום, והתורה מפרטת את זה, זה לא שהם כותבים אותו דבר, התורה כותבת את כל הרשימה הזאת, את כל הרשימת המקולת הזאת, עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, רק השמות משתנים, אותה רשימה, כל נשיא משבט אחר מביא בדיוק אותו דבר, היכולה הייתה התורה פשוט למנות את השמות של ראשי השבטים, ולהגיד כל יום מביא נשיא אחר, זאת הרשימת מקולת. אתם יודעים כמה מקום זה תופס בתורה כל הרשימה הזאת? בגלל זה זה פרשה כל כך ארוכה. ואנחנו יודעים שהפרשה, התורה היא קמצנית במילים. והיא מקמצנת. למה זה כל כך, בדיוק, למה זה כל כך חשוב שצריך היה לפרט אותו דבר? כדי שלא יקנו למה. שלא יקנו למה, אבל הם מביאים אותה. שלא יקנו כי אולם אמור. הוא הביא יותר, אז הוא הביא יותר. לא, אבל למה זה כתבו עוד פעם ועוד פעם? לא למה הם הביאו אותו דבר. למה התורה כתבה כל פעם מחדש את אותה רשימת מקולת? להדגיש את החשיבות. של מה? של הקטע של כל מנהיג הביא אותו דבר, ששלא תהיה קינה. אוקיי, נכון, זה יכול להיות, כן, דבר אחד, כאילו להדגיש, שמעת רבי, מה אמרו? אוקיי. אז אני אספר לכם מה המתקנה שאני הגעתי אליה. כן, זאת אומרת, פרטו אחד אחד כדי שלא תיווצר קנאה, אוקיי? כדי שלא תהיה קנאה, אוקיי? ובוודאי שזה נכון, אבל אני חושבת שיש כאן עוד עניין מלמטה, רגשי יותר. אז אני ממשיכה לספר מה כתבתי. אז זכינו באמת, וכל שלושת הילדים, שלושת הבנים שלנו, היו באותו גן, טרום חובה וחובה,
שזה הגן הכי נחשק היה באורנית, גן נרקיס עם, עם הגננת שושי ניב. אין עליה, אין דבר כזה. גננת מעולם הגננות בארץ. בארץ. גננת מעולם הגננות. כזאת ששמה כל בוקר את הדגל באמצע בדלי, באמצע הריכוז, וכולם שרים התקווה. גננת של פעם, שמדברת בעברית תקנית. מה? אורנית. באורנית. אין, היה תחרות לא נורמלית בין ההורים מי מגיע לגן הזה. זה היה, אין, להגיע לגן הזה זה היה משאת נפשו של כל הורה, להגיע לשושי. באמת, אין מילים לתאר את הגננת. בוודאי תוכלי בתיאבון. אשת חינוך בכל רמה חבריה וסגידיה, מלח הארץ. ממש, באמת. כל, באמת, כולה נתינה. אישה... לב, לב ענקי, באמת, אוזן קשבת לכולם, תמיד יש לה זמן לכולם. אז ימי ההולדת היו נחגגים פעם בחודש עבור כל ילידי החודש. ובגן של שושי אפשר היה לבוא גם הסבים והסבתות והדודים והדודות, כולם יכלו לבוא, לא רק, לא היה הגבלה לכמה בני משפחה יכולים להגיע. מהחמולה של 80 איש הייתה עושה מקום ל-80 איש שיכנסו, לא הייתה שום בעיה. והילדים מסודרים בחצי גורן, ילדים בני 4-5, ועכשיו צריך, היא מבקשת מכל אחד לעמוד ולברך את ילדי היום הולדת. אני אז בזמנו עוד לא ידעתי שזה אמור להיות הפוך, שזה שיש לו יום הולדת אמור לברך, אבל היום אנחנו יודעים, אבל זה ככה נהוג היה, ככה נהוג בגן. אז אני לא יכולה לשכוח את הפעם הראשונה שהייתי, שזה היה של הבן הבכור כמובן, שבפעם הראשונה שהיינו ביום הולדת, כי היא לימדה אותי שושי שיעור לחיים במה שהיה שם. מי שישב הקיצוני היה הראשון והוא התבגש לקום ולברך. את בני היום הולדת. כן. אז לא צריך להרחיב ולציין שהרפרטואר ברכות של ילדים בני 4 ו-5 הוא... דל מאוד, די מזכיר את המתנות של הנשיאים, כן? אבל לא ציפינו, באמת, שאת הברכה שאמר הילד הראשון, יאמר גם השני והשלישי והרביעי, אותו דבר. שיהיה לך טוב ותהיה שמח, שיהיה לך טוב ותהיה... אם זה הראשון אמר את זה, כולם המשיכו. ואז אני זוכרת, הגיע התור של הילד השישי או השביעי לברך, והוא נעמד והתחיל לעשות ככה עם האצבעות, והיה לו נורא לא נוח. והיא מעודדת אותו, תברך חמוד, תברך. והוא, את רואה, ילד חנוק, הוא לא יודע מה נגיד, והוא כזה, אז היא ניגשת אליו, כי הוא רואה שהוא מתבייש, אבל שומעים מה הוא אומר לה. והוא אומר, אבל כבר אמרו את זה קודם. כזה, הוא רוצה לברך, אבל אין לו להוציא משהו חדש, והוא, אבל כבר אמרו את זה קודם, הוא רוצה להיות מיוחד. אז אני שומעת, היא על הברכיים, היא מסתכלת לו בעיניים, והיא אומרת לו, אז מה חמוד? אבל כמו שאתה אומר את זה, אף אחד עוד לא אמר ולא יגיד. את זה צמרמורת היא עשתה לי. זה היה בשבילי שיעור לא נורמלי. וכשקראתי את פרשת הנשיאים בפעם הראשונה, זה מה שעמד לי מול העיניים. זה לא רק אל תקנו כי כולם מביאים את אותו דבר, אלא מכיוון, אמנם אתה מביא את אותו דבר, אבל כמו שאתה מביא את זה, אף אחד לא יכול להביא את זה. אבל זה כמו מתכון שהיא עשתה כשהיא עושה, היא תעשה אחרת וזה, למרות שזה אותה מצליחים, זה לא יצא בדיוק אותו. נכון, אבל עדיין, אני חושב, לדעתי, זאת הסיבה שהתורה פרטה את זה. כמו ששושי אומרת לו, מה נותנת לכולם להגיד, כי אתם אולי אומרים את אותם מילים, אבל איך שכל אחד אומר את זה? זה ייחודי לו, זה שלו. שזה הסיבה? לדעתי, תשמעי, זה אני אומרת לך מה... כאילו אין אבל רק שאלה אחת שמדבר שמתרגם את זה? לא מתרגם, אמי, מפרש. מפרש, סליחה. כן. מפרש את זה, מה שכתוב? אין כאילו תשובות? את האמת, לא הסתכלתי. אנחנו יכולים אבל לפתוח ולהסתכל מה רש"י אומר. עכשיו זה מעניין אותי. כן, כן. אז גם אם אמרו את זה לפניך 1,000 פעמים, זה לא משנה. כי כשאתה מוציא את זה מהפה שלך, בדרך שלך, בצורה שלך, בטונים שלך, עם הרגע שלך, זה שלך. האמת שאפשר להשתמש בזה הרבה בחיים. נכון, זה מקסים בעיניי, זה פשוט מקסים. אז זה לא משנה שכל יום נשיא אחר הביא את אותם מתנות, כי המתנות הופכות להיות
מיוחדות בעצם זה שזה הנשיא הזה הביא אותם. זה השבט הזה אסף אותם. מישהו השקיע כאן, נותנים מקום. Maybe they presented it differently. אני לא יודעת, זה לא כתוב. I'm saying, but כן, it could be the כתוב. same thing and it could be totally different. אז אני אומר, אני חושבת שעצם ההבאה זה כבר presented differently, כי זה מישהו אחר מביא. אז זהו. אז זה... זה האיך, זה התשומת לב, זה האכפתיות, זה האהבה, זה האיך, זה לא המה, בקיצור, זה האיך וזה לא המה. אז את זה, את האהבה הזאת, באמת אנחנו צריכים לחלק בשפע, לתת אותה בשפע בבית וכמה שיותר, כי זה תרופה לשנאה, לקנאה, אמרנו ששנאה וקנאה זה ההפך מאהבה. ובכלל, לכל שאר המראים בשין שמוצאים את האדם מהעולם שאנחנו לא רוצים, ומערים קשיים על יחסים. כן. ועוד איזה. ועוד איזה יעזור. ועוד איזה יעזור. אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה. כן. כי כמים הפנים הפנים, כן לב האדם לאדם. אי אפשר שבאמת תסתכלי על בן אדם באהבה, והוא ימשיך לשנוא אותך. אי אפשר. זה בלתי אפשרי. לא יכול להיות עם לב נקי שתסתכלי על בן אדם באמת באהבה. בכל מקרה, אני רוצה לברך כל אחד ואחת מכן שהקדוש ברוך הוא ימלא אתכם באהבה וימלא כל מי שלא קיבכם לטובה. ואנחנו עוברות לשיר השבועי. אז השיר שעלה לי כשהכנתי את השיעור, אני לא יודעת אם אתם מכירות אותו, הוא נקרא פרנויה. והמילים הולכות ככה. פרנויה זו מחלה קשה. פרנויה שדים במגירה. יש לי פלדלת גם בשירותים. אני נועלת קופסה של גפורים. שומעת שקט וזה מפחיד נורא. ישר בודקת אם זה מהשכנה. פרידה השכנה בטח בצרה. לא מהססת, קוראת למשטרה. שכפץ לובשת, היום זה באופנה. מתחת למיטה יש בוודאי מפלצת. מפלצת ירוקה. את מי היא מחפשת? פרנויה. גרזן בדלת, אולי הדואר בא, חשבון מבזק, שלחו ניידת לפרידה השכנה, פרידה היא נזק. פרנויה קשה לי להבין, just how I manage each time to make an awful scene. מתחת למיטה יש בוודאי מפלצת, מפלצת ירוקה, את מי היא מחפשת. שמנקים חלון אני קוראת למגב, רואה שוטר ברחוב, חוזרת למוטב, בודקת כל פינה, לא מפסידה אף מבט, כשמדברים על שח אני שומעת מת. You know downtown baby, the girls were blue. I wear black silk stockings and high heels too. And the red hot lipstick, it makes me afraid to be simple and true. So I learned it from you. בסוף נמאס לי, הסתכלתי מסביב. מסביב פרנואידים מילאו את תל אביב. אני אומרת שלא צריך לחשוש. שמפו לקחת ולעשות מקלחת ולנקות את הראש. אז את השיר הזה כתבו את המילים חינוע מניני, גיל דור ורון מזרחי. את הלחן לחינה חינוע מניני, וזה מאלבום של אבא של גיל דור בהופעה חיה מ-1991. האיכות לא מי יודע מה, אבל לא יכולתי לחוב טייפ קסטות איתי, יש לי את זה על קסטה. אז Paranoia, she's been the murderer.